אנחנו עושים את העבודה השחורה, וזהו, ויש לנו פה היום אחלה פאנל של מרצים. גם אני אעלה וספר לכם קצת מה התחדש בפורום, ואתן לכם לבחור, נעשה הרצאה אינטראקטיבית, תוכלו לבחור או לשמוע על ההיסטוריה שלי, איך אני התחלתי, או לשמוע על מולטי. בוא נשמע פה כמה אנשים פה כבר השקיעו, כמה גמדים. אוקיי, ענקים, השקיעו. אוקיי, יזמים. קרים, איתן, אה? טוב, יפה מאוד, וזהו, אני אספר לכם קצת עליי. אני הגעתי לארה״ב לפני 9 שנים, אבל מאז שאני זוכר את עצמי בערך אני חובב נדל"ן, אני בתחום המחשוב, יש לי 3 תארים במחשבים, אבל במקביל, בגיל 13 בערך, אני אוסף כתבות של נדל"ן, יש לי עדיין את אימא שלי, מין קלסר כזה של השפעת הרכבת, ראשון, הנכס הראשון שקניתי, עשיתי קורס נדל"ן במכללת קשפלו, שכבר לא קיימת. מישהו מכיר פה קשפלו? כן. חיים לוי, כן, כל הגדולים, מיכאלי, כל אלה עשו לי נדל"ן מניב וזה, היה תחרות משכנתאות, זכיתי מקום ראשון, קיבלתי קורס נדל"ן חו"ל, שאז היה רק רומניה. כאילו, ארצות הברית עוד לא כל כך היה בתמונה, דבר איתך לפני 13 שנה בערך, ואז תוך כדי הקורס, בערך שיעור שלישי, אז עשינו ניתוח אזורים, ואז אני תפסתי, היה רמלה, תפסתי את בת ים, שבת ים זה עוד לא היה מה שזה היום, והתחלתי במשך 30 שנה, כל יום, ואני טיפוס מאוד יסודי, אני איש מחשבים, גם מה שאני עושה עכשיו בקונטיקט, אותו דבר, פשוט קצת יותר משוכלל. אקסל של 100 דירות, ואני זוכר, פגשתי עכשיו חבר שבאתי פה לישראל, ופתאום הוא רואה את הכנס וכל זה, אומר, וואי, ליאור, אז אתה באת אליי כל יום, אחרי העבודה, הוא גר בתל אביב על הנמל, כל יום מהרצליה הפיתוח, נסעתי לבת ים, 3-4 דירות כל יום, הכל באקסל והכל לפי כיווני אוויר, אופציה של חלוקת דירה, אז היה איזה קטע של אחייני שהוא אישר את זה, כי הוא נדלניסט בעצמו, אז הוא נתן לחלק, והכל זה הראה לי בירוק ואדום, אם העסקה הולכת או לא, תזרים, ובסוף ניתחתי את כל האזורים בבת ים, הכרתי את כל המתווכים, הצלבתי מידע, והגעתי בסוף לאזור שאני רציתי להשקיע בו, ומצאתי איזה זוג, אתם יודעים, כמו שיודעים, למצוא מוכר לחוץ. אז היה באמת זוג שהאישה הייתה בחודש 9 להיריון, קנו כבר דירה בבת ים, ותבינו את המחירים, לפני 13...